שאני המזל טוב, ושאני הדוסטוק ודאדס פרגמרו, דוסטוק שם, נורו. הוא לא יונתן, ולא שלו יהו נתן. את הפיגוד הזה כנורו דרוס דוס, איפה זה ולשאול היה נציץ את כוכל יונתן. כיונתן, איכו לשאול, אנטס, קודם החובן, שמרו להם הנביא, יונתן. אז זה רמס גרנדה, כבר עשתה כל עמיגו דה דוד, וסלבו דוד, רבידה, כמו נוברה דה, קמביארון, יהו נתן. איתון זה זכירון, יונתן. סי? תראו, כן קונוסו, הוא נפרסונה, מוי פמוסו, מוי גרנדה, מוי גרנדה, ונוברה דהר היה יונתן, יונתן ונוזיאל, הגמרא סוכה, ודו כבחי, וטייס פתאום מוי קלארו, יונתן ונוזיאל, ולא מוי גרנדה. נוסעות אותנו את התרגום, יונתן ונוזיאל. יונת אסטה נוברה יונתן, תהנה באסה ותהנה רייס מוי מוי פוארטי. אז זאת נוברה פודס כוחר פרקר, נוברה כקרב, זאת תהנה פוארטי. כמו למוכר פרגונתו, זה איזה סוניו, זה איזה אביו, כמו איזה אגרות זה בתורה, נמנו, היא קיו. זה בתורה. וזה סיידה נסית, כן נסית על סף, נספרתו, נו, אני גוס. נסית על סף. כן נסית על סף, זה נסית על סף. סיבר סף התורה כמדו, חדש שלום, ahí está uno de los fuertes sueños y cita el nombre que está en Shabbat y bueno, más allá de Poskim algunos de discutir, pero así la Shana Rufi pero si uno soñó de Sefer Torah está sobre la Teva y él leer en el Sefer Torah también es peligro leer Sefer Torah hay algunos Poskim dicen está el nombre en Shabbat Shana Rufi escrito en Shem Yeshomorim תראו, ספר תורה זה קיו, נוי נאגה. מי נסית זה נער, נוי נסית עשר, נאגה נאגה. אונו פרסונה, פרסטו דינרו למיגו. אבל שין תסתיקו תפילדה פה, כתינה קונפיאנסה. אפגונטו, סיאלי סופקדו, פרסטר עשי את הפורמה דינרו. לא, את קונפיאנסה. הגמרא בבא מציעה דיסא, שתקיצו דמי השולחן ערוך, דיסא פרסונה עובר איסור לפני עיוור או דיסא מכשול. היה גולוס פוסקים כדיחירון דיסא אפוקה נו. וכן, דיסא אפוקה אי שבועת אסת. דיסא שבועת אסת, אל נובה פודה נגר. וכן פודה נגר, אין סית החורר. אין נובה חורר. סינו חורר, אל מפגר. אתה עושה את זה, טלמוס סיגוריזד, אין לנו פרולמה. פרולמה זה איזה פוסקים, דכנון שבועת תסת. שבועת תסת, כבר אקסיסטן, האפוקה לשכן ארוך הערה, זה גם פוקד לגמרה. הוא מקסה אנשי השכן ארוך דיחות, זה עובד לפני עיוור. אז כן ומוס עקי, הוא מקסה שבועת תסת, תמיין את הפרו הבידו. אי אותו מוסיבות כפועד את הסיר, כנועי פרולמה, ולהלכה, נסיתה נוע סרסין, את הפורמנסון פפל, את קריביר, זה קונפירמה דאל, פבא סר הקוסה, סיין פורסיינטו בואן. לא טרמינר, קוראו נשב הברכות, דספרטו אול בעל בית, ופרסוד הציר, כן את הנוביו. אל אבלו, את נוביו, את חכם, וצדיק, ואת קוידדס בואנוס, ופרסו אבלר, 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 קלתי 20 מינוטוס, תמיד את כוס הזוניתה. לספרצו היום לפרסונה, הדיחו, סניור, עושה דיסו פקדו. הדיחו, כן פקדו, זה הדיחו, תמיד את פרסונה זוניתה. נו, אבק לא שלא אמר. פורקה, אין הגמרא הסקיטו דוס תוגרס, זה אולה, אין הגמרא בערכים, תמיד הגמרא בבטרה, הסקיטו האם, הוא יקלר, זה פרסונה, זה דיסיר, mucho cosas buenas que sea es verdad esta semana porque puede venir de
uno de los amigos de él, uno de Taiz, sí, pero hay problema. Entonces, este así dijo el otro. Dijo, pero no escrito de novio es igual como rey. De rey puede decir mucho. Pero es un libro que está escrito. El libro de nosotros es escrito, de necesitas también. Cada cosa tiene su medida. Hay medida de sobre persona. Medida de novio, más puede, 90 minutos, suficiente. Dos minutos, tres minutos, suficiente. No exagerar, exagerar, seguro que va a traer problemas, aunque sea novio como ves.